צווי הריסה ופינוי תושבים ערביים מביתם נראים כביכול כמשהו שאינו קשור למצב האלים הפוקד אותנו, אך אי אפשר להסביר את המחאה של האוכלוסייה הערבית בישראל נגד המלחמה, הגזענות והסתה, מבלי לחשוף את מוקדי אפליה. הנה דוגמה, הכפר דהמש הנמצא בין לוד לרמלה קיים עשרות שנים. הבתים תחת איום הריסה ופינוי, למרות שאין מחלוקת כי התושבים הם הבעלים על האדמה. העילה החוקית להריסה היא כי הקרקע מיועדת לחקלאות ולא למגורים. לתושבים היהודים שגרים בסמוך, המדינה שינתה את ייעוד הקרקע בדיעבד. תושבי דהמש נותרים עם מאבקם ועם התקווה שמישהו בחלונות הגבוהים ישנה את ההחלטה. כן, בטח שם, במה זה, אמא, מתי הולכים להרוס, אמא, למה הולכים להרוס, אמא, למה הורסים, מה עשינו, מה? החודש היה אמור להתקיים דיון בבית המשפט השלום בלוד להפשרת צווי ההריסה שהוצאו ל-16 מתוך 70 בתים, כמעט רבע מהכפר הלא מוכר דהמש, הסמוך לרמלה. הבית הזה נבנה לפני קום המדינה. גיסי עכשיו אולי בין 67, 8, הוא נולד כאן. בבית הזה הוא נולד. גם לפרידה יש צו הריסה על הבית. היא מתגוררת עם משפחתה במקום כבר 25 שנה, עם בעלה יליד הכפר ולהם 8 ילדים ו4 נכדים. אחדים מבתי דהמש נבנו עוד לפני קום המדינה. האדמות בבעלות התושבים בטאבו, ומשויכות לתחום השיפוט של המועצה האזורית עמק לוד. על האדמות הם משלמים מיסי שבח ומקרקעין, אך הרשות מסרבת לגבות ארנונה. הם לא מכירים בנו, אנחנו לא משלמים מיסים, לא משלמים כלום, כי הם לא רוצים שלא יכירו בנו. השטח שמיועד לחקלאות לא הופשר למגורים, ומצוקת הדיור הובילה את התושבים לבנות ללא היתר. הם אף הגישו תוכנית מתאר ליישוב מטעמם, אשר נדחתה על ידי הוועדה הארצית לתכנון ובנייה. כמה שכונות נבנו ברמלה, בלוד, שאסור לנו לקנות, אסור לנו להזכיר. בחוזה מחתימים אותם, אסור לכם לא להזכיר ולא למכור לערבים. צריך שירותים, בתי ספר, השפעה, תאורה, חשמל. אתה באת בקיץ, בואו, סביון עכשיו, לעומת החורף. חורף פה אתה לא יכול ללכת. אתה לא יכול ללכת, לא ברגל ולא באוטו. רק מסחריות. ביישוב פרדס ניר הסמוך לדהמש, הקרקע החקלאית דווקא כן הופשרה למגורים בדיעבד, לאחר בנייה ללא היתרים. נשאלת השאלה, למה לא בדהמש? אם הייתה משפחה יהודיה, הם היו גרים כאן. או היו איזה מתנחלים שהיו מתגוררים בבית הזה. נראה לך שהיו באים כל שני וחמישי עם צו הריסה? לא נראה לי, אני בספק. זה כמובן שזה ברור, זה מדיניות פשוטה, גזענית, בכל הארץ. דהמש זה פשוט אולי אחד המקומות היחידים שלא מוותרים על המאבק שלהם ועל הזכות הכל כך פשוטה הזאת. האיום בהריסת בתי התושבים הפך למוחשי כבר לפני 4 שנים. אך מאבק ציבורי שכלל מחאה משותפת של יהודים וערבים, לצד מאבק משפטי, הובילו להקפאת צווי ההריסה למעשה עד היום הזה. השופטת, הפסיקה שלה הייתה בעצם מאוד פשוטה. היא אמרה, רגע, נראה שיש פה מאבק להכרה בכפר הזה. טענת בית המשפט הייתה כי בטרם דנים בצווי ההריסה יש לדון במעמדו החוקי של הכפר, לאור תקדים פרדס ניר הסמוך, דבר שעשוי לייתר בהמשך את צווי ההריסה. מישהו מנסה ללבות את האווירה, זה די ברור, זה מאוד מפחיד. אנחנו לא יכולים לגרום לזה לקרות שירסו בתים והרוחות יתלטו עוד יותר. הילדים פה רואים את הבתים של ההורים שלהם ושלהם נהרסים עשור אחרי עשור. התחושה של הדחיקה, גם הכלכלית וגם הגזענית, אנשים, אין ספק, אנחנו רואים את זה בכל הארץ. אנשים מגיבים עכשיו הרבה יותר בתוך ייאוש וכעס ופחד, מרגישים שאין להם מה להפסיד אם ירסו את הבתים האלה גם. אני בטוח שזה יוביל להתפרצות אלימה, אנחנו חייבים לעצור את זה. בינתיים התכנסה ועדת גבולות לדון בשיוכו המוניציפלי של הכפר ובכך להכיר בו. בין יתר ההצעות שנדונו בוועדה, היה סיפוחו של דהמש לתחום השיפוט של עיריית לוד. רעיון שהתושבים מתנגדים לו נחרצות. אם הייתם עוברים ללוד, לא היה הריסות. למה? למה ללוד? אם נעבור ללוד, למה לא יהיה הריסות?
לוד זה לא עיר שיש בה, שקודם כל תפתור את הבעיות שלה. תראה, אנחנו קשורים לרמלה יותר, אנחנו לומדים ברמלה, הכל ברמלה. אני לא מחפש שגם שלא יהרסו לי, אני מחפש גם בחיים. כאמור, הדיון בבית המשפט בעניין צווי ההריסה בדהמש נדחה ל-22 בספטמבר לאור המצב הביטחוני. הפעילים החברתיים עוקבים בדריכות אחר ההליך המשפטי ויצאו למחאה בשעת הכושר, כפי שעשו בעבר, ובכך הצליחו לדחות פעם נוספת את רוע הגזרה לפינוי תושבי דהמש מבתיהם. לאפליה נוספת כלפי האוכלוסייה הערבית החיה בישראל נחשפנו השבוע. 100,000 אזרחים בדואים מתגוררים ברובם במבנים עיראיים, פחונים וצריפים, ללא הגנה מפני הרקטות, ללא מיגוניות, מקלטים או ממדים. בנוסף, הכפרים הלא מוכרים נחשבים שטחים פתוחים ויש חשש כי כיפת ברזל אינה מיירטת טילים באזורים אלו. בתחילת השבוע השיב בגץ לעתירה דחופה שהגישו הבדואים וארגוני זכויות האדם בדרישה למגן את התושבים במיגוניות. בפסק הדין נכתב כי בגץ לא מצא עילה להתערבות במדיניות המיגון הנוכחית של היישובים. פסק הדין ניתן יום אחרי שטיל פגע והרג את עודה אלוואג', אזרח בדואי, ופצע את בני משפחתו.